نحن هاي نوبو فنحن نخزر لكان زي مصر شلانو بصوره زوت نحن مقدمين تعني اني مفيل شابا نسيبوتا بوليتيو زي لو هلك لكرو لو تي شفا بات بكروف אבל نحن نخزر بونسكيم على الكارون على زخوت ابراكتيكا تفو יש מלא אפשרויות, אין ספור אפשרויות לפתור את העניין, ככה שכולם יחיו, גם יהודים, גם ערבים, בדמוקרטיה, בשוויון ובחירות. יש זכות לילדים של היהודים וליהודים של הערבים לחיות בחברה חופשית ודמוקרטית, ויהנו מעתיד של שגשוג לטובת כולם. הרבה יותר מעניין לחיות בחברה רב-גונית, דו-לאומית, מאשר בחברה מונוליטית משעממת. תל אביב תמות משעמום בלי ערבים.